IRN-TV, טלוויזיה בשפה שלך. מה עושים כדי להציל ילדה יהודייה שאביה, ערבי תושב אחד הכפרים בשומרון, חטף אותה מידי אמה, יהודייה שבתמימותה נישאה לו ומצא עצמה כלואה בביתו. עד שהארגון יד לאחים לא חסכו אף מאמץ והשיבו את הילדה לחיק אמה ולחיק היהדות. תנא סמואל פגש את האמא, הנה כתבתו. במבצע הרואי שלא היה מבייש שום יחידת קומנדו צבאית, חילצו פעילי עמותת יד לאחים ילדה יהודייה בת 6 מידיו של ערבי תושב טול כרם. בשעות הערב המוקדמות עצר רכב טרנזיט מול הבית בטול כרם, ואנשים חמושים ירדו ממנו. הערבים בסביבה היו בטוחים שזוהי עוד פעולה של צה"ל למעצר מבוקשים. ואולם אלו היו הפעילים של יד לאחים שהגיעו לקחת את מם, ילדה בת 6. זמן קצר אחרי חצות, חודשיים לאחר החטיפה, יכלה א', האם היהודייה, שוב לחבק את ביתה. לאחר חודשיים של סבל, יכלה מם שוב לקרוא שמע ישראל בזרועות אמה. אני לא יודעת, זה אפילו לא יודעת להסביר את זה, וזה קשה קצת. אני לא יודעת, אני לא יכולה להסביר, זה קשה. זה היה, אני אפילו לא, הייתי גם שמחה, אבל זה לא שמח, זה אפילו מפחד, שאני לא הייתי מאמינה שזה דבר שאפילו אני אראה אותה בחיים. למה כל שעבר, שפשוט היה פחות ופחות תקווה שאני אראה אותה. הדרמה המצמררת מתחילה לפני כ6 שנים, כאשר ערבי תושב טול כרם מציג את עצמו כיהודי צרפתי אמריקני, ומצליח לכבוש את ליבה של יהודייה תמימה שרק עתה עלתה ארצה. ופשוט מתי הכרתי את הבעלי, והוא לא ידעתי שהוא בכלל ערבי, ידעתי שהוא צרפתי אמריקני, ככה שאני התחתנתי איתו, ופשוט ואחר כך קרה משהו שהוא יתחיל לשקר, פשוט אני לא יכולתי לצאת מזה. 95% מהבנות שיוצאות עם בני מיעוטים הן בנות שסובלות מחסכים רגשיים קשים. בת כזאת יוצאת ושוטט ברחובות, המבט שלה מסכן, ומצד שני מגיע ערבי שעוד לא רוצה להתחתן, לא רוצה להיכנס לעול של בית, הוא גם לא יכול לצאת עם בת מהכפר שלו בלי נישואין, כי אז יהיה רצח, הוא חילל את כבוד המשפחה. הוא רואה בחורה במצוקה, בחורה מסכנה משוטטת, הוא קונה לה, מפתה אותה, ואחרי שהוא מרגיש שהיא כבר בידיים שלו, היחס מתהפך מן הקצה לקצה, והופך ליחס מחפיר ומשפיל. סיפר לי שוטר במרחב דרום, שהוא רואה ערבים סוחבים בנות יהודיות בשיער מהבית לרכב, תוך כדי צעקות, וזו דוגמה אחת מיני רבות, שאנחנו נחשפים למקרים שקשה ללב להכיל ולשכל להבין לאיזה מצוקות הבנות שלנו נקלעות. לאחר הנישואים הערבי לוקח את אשתו היהודייה לביתו בטול כרם. היינו מזכירים דירה, כן היה שם מלוכלך וזה, בית גם מבינים שזה לא ישראל. הוא אמר שיש לו תעודת זהות פה מזויף וקרה לו משהו במשטרה והוא פה זמני. מעמד האישה באסלאם הוא מעמד מאוד נחות. אנחנו רואים בנות במצוקה, אנחנו צריכים להבין שהתרבות היהודית שונה מאוד מאוד מהתרבות הערבית. התרבות היהודית היא תרבות של כבוד לאישה. תמיד בשביל הערבי אתה רק יהודי. בגלל שאתה יהודייה תמיד קושרים אותך יותר ויותר ויותר שאת לא תצא ולא תעשה כלום. למה? זה בשבילהם בושה להתחתן עם יהודייה. אחרי שנים של סבל וייסורים מצליחה א' להימלט מבעלה הערבי. שבועות אחדים לאחר בריחת האם, חרב עליה עולמה. הערבי מצליח לחטוף את הבת הקטנה. הגעתי הייתי גאה אצל סבתא שלי והוא פשוט לקח אותה, הוא גנב אותה, אני הלכתי בעבודה, הוא נכנס אצל סבתא ולקח אותה פשוט. ואחר כך מתי באתי מעבודה, אני מחפשת, אני לא יודעת, חודשיים לא ראיתי אותה. גנב אותו, חודשיים לא ראיתי אותה. האם הנואשת פנתה לארגון יד לאחים בקריאת הצלה לגורלה של ביתה בת 6 המוחזקת בניגוד לרצונה בטול כרם. פעילי הארגון הבינו שהילדה עשויה להיות בסכנת חיים אמיתית והחליטו לפעול. הוא לא יכול לקחת אותה. לא יכול. היום נמצאת א' עם ביתה במקום מסתור מאובטח. מם בת 6 ניצלה, אך ביד לאחים מבקשים להזכיר שברגעים אלו מצויים עוד מאות ילדים יהודיים בכפרים ערבים. אנחנו עשינו סיכום של שנת תשס"ו, כמה פניות הגיעו. אנחנו עצמנו נבהלנו מהריכוז, שראינו את הכל מול העיניים.
בסך הכל בשנת תשס"ו הגיעו ליד לאחים 487 פניות של נערות החל מגיל 11, ילדות החל מגיל 11 שנפלו בידי בני עוולה, שניצלו אותן בצורה מחפירה ביותר. הפעילים מבטיחים לנקוט בכל הכלים הלגיטימיים כדי להוציא יקר מזולל ולהשיב את כל הילדים לחיק העם היהודי. התפקיד שיד לאחים נטל על עצמו הוא תפקיד כבד מאוד, אבל בעל זכות מאוד מאוד גדולה לעזור לאחיותינו הנתונות בצרה ובשביה. אנחנו רואים בזה פדיון שבויים ממש. היום האם נמצאת עם ידידים ומקום הימצאה נשמר בסוד. ILN TV, טלוויזיה בשפה שלך.